ידיים למעלה, על הראש, על הכתפיים. 1, 2, 3. מה התפוח הזה עושה פה? זה התפוח שלי. אפשר לאכול אותו? בטח. תאכל. ידיים למעלה. אתה לוקח ביס. אתה לא רוצה לקחת ביס? אתה רוצה שאני אחתוך לך לחתיכות? כן. טוב, אז עוד מעט נגיע הביתה. טוב? יש לי סכין בבית. וגם לגן יש סכינים. נכון. כמעט דרסתי את התפוח הזה. 10 אצבעות לי יש, כל דבר יודעות הן, לצייר ולקשקש, גם בתוף מכות הן. הנה בית לי קטן, בו כיסא וגם שולחן, משקפיים עגולים לי בקצה החותם. אמא, אמרתי לי בקצה החותם. נכון. ידיים למעלה על הראש. כמעט אמרתי חותם לבד. זה מחק. כמעט אמרתי מילה אחת, אבל הצלחתי להגיד לי בקצה החותם, נכון? נכון. עוד פעם. ידיים למעלה על הראש, על הכתפיים, 1, 2, 3. ידיים למעלה על הראש, על הכתפיים, 1, 2, 3. עכשיו 3 דגים יצאו לטייל בים, 3 דגים יצאו לטייל בים. למה? והם שתים והם שתים. לא, כמו ששרנו עכשיו, אמא. איזה? את עושים זה 10 זמן. לא אותי. למה? לא רוצה. טוב. את התפוח אני רוצה. ידע... לא, אמא. סביב עושה, הוא עושה, אני שר, אבל שאני שר, את לא מצלמת אותי, טוב? טוב. 10 אצבעות לי יש, כל דבר יודעות הם, לסייר ולקשקש, גם בטוב גם מכות הם. הנה בית לי קטן, בו מכסה וגם שולחן, משקפיים עגולים לי בקצה החוט